טוב, אז שלום לכולם, ערב טוב, תודה רבה לכולם ותודה רבה לויגן פרנדלי וברוכים הבאים לקונגרס הטבעוני החמישי. כן, לגמרי, וואו. עמרי, תחבא אחר כך נוטיפיקציות מהפייסבוק. אז באמת בהרצאה הראשונה הזאת אנחנו נעשה איזשהו מרתון חדשות מעולם הטבעונות ובעלי החיים בשנה האחרונה. תהיו איתי, זה קצר, אבל זה מלא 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 אינפורמציה, זה ממש מרתון כזה. אז כשעבדתי על ההרצאה הזאת, באמת ישבתי ואספתי כל מיני ידיעות וכתבות מכל העולם. זה באמת נורא נורא מרשים וכיף לעשות את זה, כי יש כל כך הרבה פעילויות, אבל אני רוצה להתחיל להגיד שני דברים. הראשון זה שאני מבקש סליחה מראש מכל מי שאני לא אזכיר, ומכל מי שארגן אירוע, פעילות כזו או אחרת, שאני לא אזכיר כאן. קצרה היריעה מלהכיל את כל הפעילויות של התנועה הטבעונית בעולם, וטוב שכך. וגם בישראל ב-20 דקות, אז סליחה. וגם כמובן שההרצאה הזאת היא דרך מבעד העיניים שלי, אז צריך לקחת את זה גם בחשבון. שני דברים בעיניי מסמלים את השנה האחרונה בעולם הטבעונות ובעלי החיים בעולם. הדבר הראשון זה מיינסטרים של הטבעונות הרבה יותר מאי פעם. אוקיי? אנחנו תמיד עושים את זה, אבל השנה אנחנו ממש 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 מרגישים את זה, ועוד מעט נראה איך. והדבר השני זה הכמויות הכסף הענקיות, שהגיעו למאמץ הזה של שחרור בעלי חיים, וגם על זה אנחנו נדבר. מתחילים? מוכנים? אחלה. אז השנה הזאת, שנת 2017, נפתחה קצת עם ידיעה לא כל כך נעימה, שמאז שטראמפ נכנס לשלטון, הוא הוריד מאתר האינטרנט של ממשלת ארצות הברית את כל הידיעות, המחקרים, את כל הדוחות שנוגעים לחוקי צער בעלי חיים בארצות הברית, וזה עשה הרבה מאוד כותרות, לא רק לתנועה לזכויות בעלי חיים אגב, גם התנועה הסביבתית סבלה מזה. אבל בקנדה היו לנו חדשות טובות יותר מהממשלה, כאשר, או יותר נכון מהרשות המשפטית, כאשר אניטה קרצ'נק, פעילה בטורונטו פיג סייב, בעצם זוכתה מאשמה במשפט שלה. אניטה מנהיגה את טורונטו פיג סייב מ-2010, ומה שהם עושים שם זה בעצם נותנים מים לחזירים שבדרך לשחיטה. הם נושאים עדות ומקלים ככל האפשר על בעלי חיים בדרך לסוף הנורא הזה. הבעלים של בית המטבחיים בעצם לא אוהב את זה כמובן, וטבע את אניטה ואת הארגון שלה על פגיעה ברכוש שלו, איזה אבסורד, ועל זה שהם רוצים להרעיל את החזירים, כי הוא לא יודע מה יש במים. אבל אניטה למרבה המזל פשוט זוכתה מאשמה. אז זה היה ממש ממש משמח בתחילת 2017. השנה הזאת כל כך הרבה מדינות הצטרפו גם לישראל. היום למעלה מ-40 מדינות בעולם אוסרות על שימוש בבעלי חיים בקרקסים, בעיקר בעלי חיים חיות בר. אז גם איטליה וגם הערים, לוס אנג'לס, פורטלנד, ניו יורק, גואטמלה אפילו, רומניה, בכל בריטניה היום אסור בעצם לקרקס לכלול בעלי חיים, וזה מדהים, אפילו הודו הצטרפה לסיפור הזה. יש מקומות וקרקסים שלא נגמרו בגלל החוק, אלא בגלל שפשוט המאבק שלנו מצליח, אוקיי? 36 שנה רינגלינג בראדרס חוטפים מהתנועה לזכויות בעלי חיים, הרבה מאוד מאבקים, הפגנות ומחאות, והקרקס הזה שרץ במשך 146 שנים הם בעצם מנצלים בעלי חיים, והשנה הם פשטו רגל. אני לא שמח על אף אחד שפשט רגל, אני שמח על זה שהם לא מנצלים יותר בעלי חיים, וזה היסטוריה. יש אנשים שסבורים שסבל של בעלי חיים הוא נכון לכל מקום, וסבל הוא סבל, וכאב הוא כאב, וגם סבל שבעלי חיים סובלים אותו בטבע, ולאו דווקא נגרם על ידי בני אדם, הוא סבל שאנחנו צריכים לשאוף, להפחית אותו, להקל על בעלי החיים. זה נושא שנוי מאוד במחלוקת, אבל השנה מה שקרה זה שהוקם ארגון מחקר, כי זה נושא שוב מאוד מורכב, לא ברור איך להקל על בעלי חיים בטבע, על הסבל שהם סובלים, על זברה שנטרפת, אבל השנה הוקם ארגון שחוקר את הסיפור הזה וחוקר מה ואיך אפשר לעשות, Wild Animal Suffering Institute. ויש גם השנה הרבה ידיעות מאוד משמחות בנושא הפרווה. גוצ'י
בנושא הפרווה ובכלל האור, גוצ'י הורידה את כל מוצרי הפרווה מהליין שלה. מדהים. בון ג'ובי, אחרי מסע ומתן עם פיטה, החליט שכל האור שלו יהיה אור טבעוני. ופול מקארטני הכריח את כל הפוד ונדורס בקונצרטים שלו להגיש אך ורק אוכל טבעוני. עכשיו זה מדהים. זה מדהים כי הסלבים האלה מדברים בעד זכויות בעלי חיים, מדברים פרו בעלי חיים, וזה מביא את השיח למקום הציבורי, וזה נהדר. עוד סלב שהוא צ'מפיון לזכויות בעלי חיים הוא מובי. מובי, לדעתי, כולנו צריכים להיות מאוהבים בו פחות או יותר. מובי ממש לפני כמה ימים הכריז שההכנסות, כל ההכנסות שלו מהאלבום האחרון יופנו לטובת בעלי חיים, קונצרטים, מכירות של אלבומים, יוטיוב וכולי. הכל יופץ לבעלי חיים, וזה אחרי שבנובמבר הוא תרם $250,000 לארגונים למען בעלי חיים בארצות הברית. מי שלא יודע, מובי הוא טבעוני ופעיל עשרות שנים, בשנות ה-90, בשנת 1996, הוא הוציא אלבום שקוראים לו Animal Rights, בהחלט גיבור לשירותם של בעלי חיים. שנת 2017 הייתה גם שנת הסרטים, אוקיי? בבריטניה הופץ הסרט קארנג', הושק הסרט קארנג', סרט מעין תיעודי לעגני, מוקיומנטרי מה שנקרא, שבעצם מציג את בריטניה בשנת 2067, מציג את בריטניה הטבעונית, אוקיי? מעין איזשהו עידן אחרי שחיטה של בעלי חיים, וזה סרט מגניב ומצחיק לאללה, אם לוקחים אותו בסנס הנכון, יש שם מקטעים ממש מגניבים, כמו שילדים שואלים את הסבא שלהם, אבא, אתה אכלת חיות? זה משוגע. זה סרט באמת ממש מגניב ועשה המון המון רעש, המון ביקורות אמרו שדווקא הסרט הזה הצליח להחדיר את המסר הטבעוני בדלת האחורית ובצורה מאוד מאוד מתוחכמת. אוקג'ה, הסרט בנטפליקס שהופק על ידי נטפליקס, סרט מדהים, מי היה חושב שכאילו שחרור בעלי חיים יהיה נושא לסרט? מי שלא צפה עדיין בסרט הזה, אני ממליץ מאוד, סרט מאוד טוב, מרגש, מופק היטב, אפילו צוחק קצת על התנועה לשחרור בעלי חיים בהומור פנימי כזה, וזה אחלה סרט. יותר מכולם אבל השנה What the Health היה ביג היט בארצות הברית ובכלל, גם סרט שהופץ בנטפליקס ועשה באז מטורף עם המוני אנשים שהחליטו לעבור לטבעונות או להפחית בבשר, בצריכת בשר מטעמים בריאותיים. וגם בישראל, דם חם, מופץ, הסרט שבעצם מתעד את דרכה של טל גלבוע והתנועה לשחרור בעלי חיים, החזית לשחרור בעלי חיים ואת המאמצים שלהם, בהחלט גם סרט שזכה להכרה בינלאומית. ואם אנחנו נשארים קצת בארץ, אז לפני כמעט שנה הייתה סדנה בינלאומית לפעילות טבעונית אפקטיבית, Center for Effective Vegan Advocacy, הגיעו לכאן ונתנו סדנה בת יומיים. טובייס לינארט, פעיל בלגי שאנחנו נזכיר בהמשך, ומלני ג'וי נתנו כאן סדנה ממש מהממת והיו תגובות טובות. מי שהיה אחראי לפעילות הזאת, תנו לחיות לחיות, ואקטיב ויגן שבאמת עוסקים בכל הנושא הזה של פעילות טבעונית אפקטיבית. המאמרים של טובייס ושל מלני מתורגמים באתר, מאוד ממליץ לכם להיכנס. ומלני גם ניצלה את ההזדמנות כדי באמת להשיק את ספרה החדש בישראל, את ספר של הפרה שבחדר, הפסיכולוגיה של אכילת בשר, וזה היה גם בהחלט נקודת ציון משמעותית. עדיין נשאר בישראל, וקמפיין שילוט החוצות המדהים שויגן אקטיב ארגן לנו, קמפיין נגד תעשיית החלב, בעד חמלה בתעשיית החלב, בהחלט משהו שראוי לציון וזכה להד בינלאומי. אנחנו לא היחידים, גם באירלנד היה קמפיין חוצות נגד תעשיית החלב, שבאמת הסביר לאנשים שכדי לייצר חלב צריך להפריד עגל מאימו, וכמובן צריך קודם כל להכניס את הפרה להיריון. וזה עורר המון התנגדות מהתעשייה, התעשייה אפילו טבעה את מי שיצר בעצם את הקמפיין חוצות הזה, כי התעשייה מבינה. התעשייה מבינה, ושימו לב לכותרת הזאת, תעשיית החלב מודה שפעילים טבעונים הם איום לקיום שלה. אוקיי? ולכן היא פעלה כמו שהיא פעלה. מה שיפה זה שאנחנו לא מבטרים, ובתמורה אנחנו פשוט עושים דברים טובים יותר. אנחנו מייצרים את יום החלב הצמחי הבינלאומי ב-22 באוגוסט. זה מה שהפעילים האירופאים עשו. יש חברה בסן פרנסיסקו שאומרת, אוקיי, תעשיית החלב היא ממש בעייתית, אבל בואו נפתור אותה אחרת, ופשוט נייצר חלב נקי. חלב שאפשר לייצר אותו מבלי להכניס להיריון פרה, להפריד בין עגל לאימו,
ומה שהם עושים על ידי איזשהו תהליך ביולוגי שדומה לייצור אינסולין, אני לא אכנס פה מן הסתם לפרטים, הם מייצרים חלב מחלבוני חלב, ומייצרים את זה from the ground up, מה שנקרא, ללא לקטוז, ללא הורמונים, ללא אנטיביוטיקה, וזה די מדהים. השנה הם קיבלו השקעה של 25 מיליון דולר. זה די פסיכי. הם היו עתידים להשיק מוצרים כבר ב-2018, אבל במקום להשיק ללקוחות, לפרטי, לקמעונאי, הם החליטו לעבוד דווקא עם התעשייה ועם המשווקים כדי להיכנס דרך שם. עוד מי שמבין לאן הרוח נושבת, חברת דנונה שמשקיעה 60 מיליון דולר בלהקים מפעל חדש לייצור תחליפי חלב, אוקיי? זה די מדהים. וגם בישראל כמובן תנובה באופן אירוני הרוויחה הכי הרבה בשנת 2017 מכל הליין הטבעוני, הליין של חלב ומוצרי חלב מהצומח, רק עכשיו הם השיקו שני טעמים חדשים, זה אדיר. פיצה הט. האם בקרוב בישראל פיצה טבעונית מפיצהאט? הלוואי. בינתיים ביותר מ-260 סניפים בבריטניה השיקו פיצה טבעונית. לנו יש את דומינוס פיצה. דומינוס פיצה הבינה את ההצלחה בישראל והשיקה באוסטרליה פיצה טבעונית. ושימו לב, כל השמות הגדולים כאן, פיצהאט, דומינוס פיצה ומקדונלדס. כן, למקדונלדס יש מקוויגן, בורגר טבעוני שניסו אותו בפינלנד ועכשיו כבר הושק ואפשר לקנות אותו בפינלנד ובשוודיה. זה די מדהים בעיניי שיש בורגר טבעוני במקדונלדס. יש חברה בארצות הברית שגם מייצרת בורגרים צמחיים, טבעוניים, קוראים לה Beyond Meat, היא חברה שזוכה להמון סיקור תקשורתי. הם בעצם מה שהם רוצים לעשות זה לייצר אלטרנטיבה מהצומח לבורגרים, אלטרנטיבה מצוינת, טעימה לא פחות, הבורגר שלהם מאוד עסיסי. הם מוכרים את הבורגר במקרר הבשר, ליד הבשר, המחיר שלו affordable לחלוטין, כמו מחיר הבשר. והם גם הצליחו להיכנס ל-TGI Fridays בארצות הברית, וזה מדהים, כי מדובר על יותר מ-400 סניפים שבהם פשוט אפשר לאכול במסעדה הבשרית כנראה ביותר בארצות הברית את הבורגר הטבעוני. כשאני הייתי בביזנס טריפ בארצות הברית, תמיד החברים הלא טבעונים שטסו איתי, אמרו לי, אי אפשר ללכת איתך לזה, ל-Five Guys, ל-TGI Fridays, ועכשיו אפשר, זה די מדהים. וגם כשהייתי בארצות הברית, אז זכיתי לטעום את הגנדז. הגנדז הוציאו 4 טעמים טבעונים, ממש ממש טעימים האמת, באמת זה כאילו פסיכי. ואגנדס גם רוכבת, קופצת על העגלה המוצלחת הזאת של מוצרים מהצומח. בן אנד ג'ריז אתם כבר יודעים שהם השיקו, וגם בישראל יש לנו למזלנו את 4 הטעמים הטבעוניים והמדהימים שלהם, אבל מה שאין בישראל זה את 4 הטעמים הנוספים שקיימים בארצות הברית. פה זה הודעה שהם השיקו 3 מהם. וגם בייליז השיקו ליקר טבעוני מבוסס על חלב שקדים. טסקו היא רשת סופרמרקטים עם 600 סופרמרקטים בבריטניה, ותארו לכם ששופרסל היה במקום טסקו, פשוט משיקים קו מוצרים טבעוני שלם. זה מה שקרה בבריטניה. וקרגיל, חברת, אחד מהחברות היצרניות הבשר הכי גדולות בעולם, גם משקיעה בפיתוח של חלבון מהצומח. חברות הבשר היום מבינות שהן לאו דווקא חברה לייצור בשר, הן חברות לייצור חלבון. ואם החלבון מהחי עולה יותר, עולה להם יותר מחלבון מהצומח, הם גם רואים את עצמם עוברים למקום הזה. קרגיל היא אחת החברות הגדולות, אבל טייסון פודס היא יצרנית הבשר הגדולה בעולם, ואנחנו נדבר עליה לדקה כי היא ממש מפתח והיא דוגמה ומופת למה שקורה בעולם הזה של תעשיית הבשר. טייסון פודס משיקה קו שלם של ארוחות מוכנות, ארוחות מוכנות בסופרים, וזה די מדהים, מי שאולי יוכל ליהנות מזה, זה 15 בתי ספר בניו יורק שהולכים לאמץ מיטלס מנדי. אם נחזור שנייה לדבר על טייסון פודס, שימו לב מה המנכ״ל שלהם אומר. עתיד המזון כנראה יהיה ללא בשר. וזו יצרנית הבשר הכי גדולה בעולם. זה מטורף. והם לא רק מדברים על זה, הם שמים את הכסף איפה שהמילים שלהם, הם השקיעו וקנו 5% ממניות של Beyond Meat, אותה היצרנית שדיברנו עליה, אוקיי? ולא רק זה, הם גם משקיעים בבשר נקי. בשר נקי, בשר מתורבת, בשר שבעצם מיוצר ללא שחיטה של בעלי חיים. בקצרה, שוב, לוקחים איזושהי דגימה, ביופסיה חסרת פגיעה בבעלי חיים, ומייצרים את הבשר, שוב, מלמטה, במעבדה, בתהליך ביוכימי, זה עדיין לא מסחרי, אבל הרבה אנשים נושאים את עיניהם לתעשייה הזאת כפתרון אפשרי למשבר של תעשיית הבשר.
הם השקיעו בממפיס מיץ. ממפיס מיץ, חברה, סטארט-אפ שבאמת רץ לכיוון הזה של בשר מתורבת. הם השיקו, הם לא השיקו, סליחה, הם הציגו השנה אב טיפוס לאוף מתורבת, ראשון מסוגו בעולם. הם עשו את זה לפני שנתיים עם מיטבולס מבקר, וגם הציגו אפילו כבד אווז מתורבת, שזה די מטורף. טייסון פודס לא היחידה שהשקיעה בממפיס מיץ. ביל גייטס מושקע בממפיס מיץ. ריצ'רד ברנסון, שהוא מיליארדר בריטי מטורף וידוע, גם מושקע בממפיס מיץ, ולאחר ההשקעה שלו בעצם הוא התראיין וסיפר שתוך 30 שנה הוא סבור שאנחנו נפסיק לאכול, נפסיק להרוג בעלי חיים כדי לאכול אותם. וזה די מדהים שידיעות כאלה מופיעות בעיתונות ההמונית ומשפיעות על השיח. כל החבר'ה האלה הם חלק מאיזושהי מאפיה טבעונית, שימו לב, ויגן מאפיה, אוקיי? הרבה מאוד אנשים עשירים, חזקים, פעילים, יודעים לאן הרוח נושבת ומשקיעים ורוצים לדחוף את התחום הזה של בשר מהצומח, של בשר נקי, של סיום בעצם העידן הזה של בשר ושל משקים תעשייתיים. אחד האנשים שדוחף את הנושא הזה הוא פול שפירו, שביקר כאן בארץ לפני כמה חודשים, היה לנו הכבוד לארח אותו, והוא בעצם כתב ספר וטעם הרבה מאוד מהמוצרים האלה, טעם גם כבד אווז. הוא השיק השנה את הספר שקוראים לו Clean Meat, איך הבשר הזה הולך להפוך את תעשיית המזון, לעשות מהפכה. הספר שלו, משהו מיוחד לספר על הספר, שאגב הוא קריאה מומלצת לכולם, אמנם כרגע רק באנגלית, אבל הספר הושק במהדורה חד פעמית עם כריכה מאור שלא בא מבעלי חיים, מאור מתורבת. והספר הזה נמכר במחירה פומבית, במחיר מאוד גבוה, ונתרם לאותן החברות, והושקע יותר נכון. מי שעוד חבר במאפיה הטבעונית הזאת, אפשר לומר, זה לא רק אנשים מערבים, אלא גם הנסיך הסעודי שרוצה לשים סוף לתעשיית הבשר. כמה טוב שיש ערנות לא רק בעולם המערבי לנושא הזה. וגם בישראל, סופרמיט, שפו ענק על הגיוס של 3.2 מיליון דולר מקרנות הון בארצות הברית. כמה טוב שיש גם את זה. אם כבר דיברנו על ישראל, אז אי אפשר בלי לשכוח גם את כל הפעילות, בלי להזכיר את כל הפעילות האקטיביסטית המדהימה שאנחנו עושים כאן. המצעד השנתי של בעלי החיים, המצעד כנראה הכי גדול בעולם שהיה למען בעלי חיים. שוב, ויגן אקטיב, ויגן פרנדלי, שפו ענק. היה לי הכבוד והעונג להיות חלק מההפקה של המצעד המדהים הזה. אתגר 22, Going International, ומושק בארצות הברית. אין תוכנית כנראה יותר אפקטיבית בלעזור לאנשים להיות טבעונים. המקבילה של אתגר 22 בבריטניה קרויה ויגניוארי, שבעצם היא קוראת לאנשים לנסות טבעונות לחודש ינואר כחלק מההחלטות לשנה החדשה, וזה כנראה הייתה השנה הכי חזקה ב-2018. מדובר על 150 אלף אנשים שנרשמו לתוכנית, ויש להם אחוזים מאוד מאוד גבוהים של אנשים שנשארו טבעונים. הם גם אפילו השיקו ספר של איך להישאר, איך להיות טבעוני. זה די מדהים, אתגר 22 בקרוב. עוד ספרים שהושקו השנה זה How to Create a Vegan World, טובייס לינארט, שוב, שהשיק באמת את הספר הזה, גישה פרגמטית שלו, ספר מאוד מעניין. ומלני ג'וי, דוקטור מלני ג'וי, שהספר השלישי שלה יצא, Beyond Beliefs, שמדבר בעצם על איך להיות במערכת יחסים בין טבעונים ואוכלי בשר וכולי וכולי. גם ספר מאוד מאוד טוב כיאה לדוקטור מלני ג'וי. עוד דבר מעניין שקרה שנה בתנועה זה שהמון פעילים באמת מתחילים ליישם מדיטציה, ובארצות הברית, ראשי התנועה בארצות הברית היו באיזשהו רטריט של 5 ימים, די מדהים, באחת העמותות, אני יודע מניסיון, שכל פגישה שלהם מתחילה בדקת מדיטציה, וזה מגניב שמה שנקרא, כמו שנאמר כאן, שלום פנימי, מתחיל גם להיכנס לתנועה לזכויות בעלי חיים. מילה אחרונה, דקה אחרונה על העתיד, כי דיברנו קצת על השנה האחרונה, איך העתיד נראה. תראו, בחמישים שנה האחרונות, סליחה, בעשורים האחרונים, צריכת הבשר גדלה פי 5. בעשורים הקרובים אנחנו צופים שצריכת הבשר תעלה אפילו עוד יותר, בעקבות הודו וסין בעיקר, אבל יש מקום לתקווה, כי אנחנו כאן וכי אנחנו פועלים ואנחנו לא כאן ללכת. ואני אסביר לכם גם כמה, אני אתן לכם כמה דוגמאות. שנה הבאה, בעקבות ההצלחה של הסרטים המטורפים בנטפליקס, הולכים לצאת איזה 7 סרטים. אחד מהם של ג'יימס קמרון,
The Game Changers, הולך לתאר את ההצלחה של ספורטאים, אתלטים ויזמים, באימוץ של תזונה טבעונית ומהצומח. בעוד חודש הולך לקרות כאן אירוע מאוד מיוחד של עורך דין סטיבן וייס, עורך דין מדהים, שמה שהפעילות שלו זה בעצם לשנות את המעמד המשפטי של בעלי חיים מרכוש לפרסונות. אז תהיה הזדמנות לפגוש אותו כאן בעוד חודש פחות או יותר. ספרים רבותיי, ספרים. הספר של אורי שביט כדוגמה מצוינת לספר שנראה טוב ומועבר טוב ורב מחר, אוקיי? זה מדהים, והלוואי וייצאו עוד ספרי בישול כאלה. וכולם יודעים שזה הטרנד. אפילו כל יועצי המזון אומרים, שימו לב, הטרנד החם של 2018, plant-based eating, vegan diet. באום ווייטמן, יועצי קולינריה, מכתירים שזו המגמה הכי חמה ל-2018. יוניליבר, אומרים שזו המגמה המובילה. ואולי אחד התקוות הגדולות באמת בשנים הקרובות זה בשר נקי, בשר מתורבת, המפטון קריק, שידועים מהייצור של המיונז הטבעוני שלהם, נכנסו גם למרוץ הזה של בשר נקי, וטוענים שהם הולכים ב-2018 להשיק מוצר מבוסס בשר נקי, מאוד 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 מעניין. אבל לא רק הם, גם חברות אחרות מספרות שבחמש, עשר שנים הקרובות אנחנו הולכים לראות מוצרים כאלה כבר על המדף. תקווה אחרונה זה הדור הצעיר. חברים, הדור הצעיר, 15 עד 30 עד 25, יותר ויותר אוכלים מהצומח, בוחרים יותר מהצומח, מובילים את המגמה הטבעונית, ויותר ויותר טבעונים בדור הזה, ואני חושב שזה באמת התקווה שלנו. ודבר אחרון שיש לי לומר, זה אל מול כל האתגר הזה של תעשיית הבשר והמספרים הקצת מלחיצים האלה, יש מקום לתקווה בגללנו. תודה רבה לכל אחד מכם על מה שהוא עושה. באנו כאן לקונגרס הטבעוני ללמוד מה ואיך לעשות ואיך לעשות טוב יותר. אז שוב, אתם במקום הנכון, תישארו, ותודה רבה רבה על כל מה שאתם עושים.